בשבועות האחרונים הוקם לראשונה פרויקט בשם ג'ם סדרות. הפרויקט הוקם על ידי חברי תנועת דרור ישראל, ובמסגרתו תושבי העיר יוכלו לצרוך תרבות מגוונת ובמחיר מוזל. ברקע אנחנו שומעים קטע שהוקלט במהלך האירוע הראשון שהתקיים בפברואר, ואיתנו על הקו אורן פוריה, חבר תנועת דרור ישראל. שלום אורן. שלום אפרי, ערב טוב לך ולכל המאזינים. ערב נהדר. לפני שנדבר על הפרויקט, אתה עכשיו נמצא בסדרות? אני האמת כרגע נמצא בקיבוץ מפלסים, זה קיבוץ שאני מדריך בו. קרוב. צמוד לסדרות. אבל גם אתם סופגים שם את הקסאמים, פצצות. לצערי הרב, כן, אני מקווה שהשיחה שלנו לא תיקטע באמצע. איך התחושות שם בימים האחרונים? תחושות קשות. לצערי הרב, תושבי האזור, אנחנו כבר מורגלים בסיטואציה הזאת, רגילים כבר ללכת ממקום למקום, לחפש את המיגונית ולמחסה. עצוב, אבל נכון. מקווה שתהיה רגיעה בקרוב. ספר לנו קצת על תנועת דרור ישראל. בשמחה. תנועת דרור ישראל היא תנועה חברתית, רחבה של צעירים. אנחנו כ-1,500 איש שפזורים ברחבי הארץ. תנועת דרור ישראל חרתה על דגלה להקים חברה ששוויון ערך האדם נמצא במרכזה. ולכן אנחנו נמצאים בכל רחבי החברה, מכרמיאל, תל אביב, שדרות, מצפה רמון, בכל המגזרים, קיבוצים, מרים, כפרים ערביים, ורובנו המוחלט, מ-1,500 איש, עוסקים בחינוך. ספציפית בשדרות, אנחנו נמצאים 25 חברים מתנועת דרור ישראל בשדרות, ואנחנו בעצם עוסקים במגוון דברים, מחינוך למוזיקה, שאנחנו נדבר על זה בהמשך, בשדרות ובסביבה. נהדר, נהדר. אז פרויקט ג'ם שדרות, אנחנו מבינים שאירוע ראשון התקיים כבר, צפויים להיות עוד אירועים. מה עומד מאחורי הפרויקט הזה? מה שעומד מאחורי, החזון של ג'ם שדרות זה בעצם להחזיר התרה ליושנה ולהפוך את שדרות לעיר מוזיקלית. למרות שהיא ידועה כבר בתור עיר של מוזיקה. ברור, ידועה, היה לנו את שפתיים ואת ציפקס. קובי עוז, כן. ואת נסיעת השכל, קובי עוז כמובן. אנחנו בעצם רוצים להחזיר התרה ליושנה ולעשות בשדרות מרכז תרבות, שהצעירים מסדרות ומהסביבה יוכלו לצרוך תרבות בלי פוזה, במחיר לכל כיס, ודווקא בשדרות, ולא יצטרכו לנסוע עד לתל אביב בשביל לצרוך את התרבות שלהם. נהדר, נהדר. אז אנחנו מדברים על אירוע שקורה פעם ב... השנה הולך לקרות פעם בחודש. חודש שעבר עלינו את האירוע הראשון, הגיעו 200 צעירים בשדרות ומהסביבה. האירוע הקרוב שלנו קורה ב-21, יום רביעי הבא. וכשאנחנו אומרים ג'ם, זה אומר מה? מביאים אנשים, מביאים זמרים, מוזיקאים, גם אתם מוזיקאים, ופשוט מאלתרים על הבמה? הקונספט של הערב הוא מורכב משני חלקים. החלק הראשון, אנחנו נותנים להרכבים מקומיים, לבוא, להופיע עם החומר המקורי שלהם, להיחשף לעוד קהל, לנגן, פשוט לנגן את המוזיקה שלהם המקורית, לתת להם את הבמה לזה, והחלק השני הוא בעצם הג'ם עצמו. מה שזה אומר, זה אומר, אם יש לנו שלושה הרכבים בערב, אז המתופף מהרכב הראשון עם הגיטריסטית של ההרכב השני, עם פשוט זמר מהקהל שבא ומרגיש בנוח והוא מקצועי לעלות ולהתחיל לנגן, מאלתרים את המוזיקה על המקום. זה גדול. ממציאים אותה באותו רגע, מאוד מאוד מעניין. אנחנו המארגנים לא יודעים מה יוליד הג'ם כל פעם, והכל הוא על המקום, וזה תענוג גם לנגן וגם לראות את הקסם הזה בפעולה. איזה יופי, יפה מאוד. איך אגב אתם פונים לאומנים? אנחנו באים ואומרים להם, גם מסבירים להם את הרעיון מאחורי זה, שזה לא סתם מועדון ולא סתם לבוא ולהיחשף. יש ערך מוסף, כן. כן, על הערך המוסף של סדרות ומרכז תרבות. ואז אחרי זה אנחנו אומרים להם גם שהם יכולים לבוא, לשמיע את השירים שלהם מול הקהל. יש לנו עיינות מאוד מאוד גדולה לעניין. אירוע קודם עלינו 8 הרכבים שבאו והשתתפו באירוע ומאוד מאוד נהנו. אני אגיד שהאווירה גם בג'אם היא אווירה מאוד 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 אחרת, מאוד אינטימית. הקהל והאמנים, זה הכל אחד, מתערבב. הבמה היא לא איזה משהו רחוקה, אלא זה הכל מאוד מאוד כללי ונגיש לכולם. זה מאוד מאוד אינטימי ונוח. מה שנאמר בלי פוזה, אז זה שם, זה האווירה שלנו. יפה. היית רוצה לפנות עכשיו לאומנים ששומעים אותנו אולי? כן, אני אשמח גם לקהל וגם לאמנים וארגונים, כל מי שמעוניין לקחת חלק בסיפור הזה של ג'ם שדרות, אם זה אומן ואם זה ארגון חברתי כלשהו, אז פשוט לחפש אותנו בפייסבוק, אנחנו ג'ם שדרות,
ואנחנו נשמח לכל עזרה וכל שיתוף פעולה וכל אמן שרוצה לבוא ולהשמיע את עצמו. אנחנו מאוד מאוד נשמח. נהדר. אז נספר שבאירוע שמתוכנן ל-21 במרץ, אחד מהרכבים שהולך להופיע זה גם מועד פרץ עם הבן של, כן, עם אגדת הבריות, שאותו אנחנו גם נשמע עכשיו עם אחד הסינגלים שיצא לא מזמן, שזה נקרא זה זה. אורן פוריה, חבר תנועת דרור ישראל על ג'ם סדרות, תודה רבה. תודה רבה לך. ביי ביי. ובא הרגע ודיברי הבנה ביום של חול שהחפך לך באה ברוגע ועם השוב לתהייה והכל מדבר בכל אחד מתבהר זהו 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 זה זה זהו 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 זה זהו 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 זה זה ליבו של כל בניין אדם כל השירה בנועם ללא תרת היא קסותה והורה על כל הוא העניין הזה זהו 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 זה זה זהו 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 זה זהו זהו זה זה לבושיי בגדיי נחי עליי במלוא טבעה יוצאת איתי לפגוש עולם לדבר בינה נוסעת אותה איתי לומר שירה